אתה על אם הדרך מלקט את שנות גילך, ואתה מביט אחורה אל מרחק הולדתך. עשבים צמחו בינתיים מסתירים לזיכרונך, לחפש איכן איבדת את כל מה שלא איתך. לסיים את תפקידך, אם אתה על אם הדרך מתרגל למנוחה ושואל האם יש טעם להמשיך בהליכה, אז אתה יודע, אז אתה מבין ממעגל קסמים. נו, אתה קולט כבר מה העניינים? הרי שם המשחק הוא ותימאמין. מה העניינים? הרי שם